היי, אני כנרת ברקוביץ', אני ילידת הארץ. למדתי אדריכלות בטכניון, ואני מאוד אוהבת לתכנן בתים לאנשים. אני באתי בעצם מלימודי אומנות, אז אני רואה את העבודה האדריכלית כיצירת אומנות. יש כל מיני דברים שאני מנסה להגיע אליהם, איזשהו סוג של פשטות, קשר עם הטבע, המון הכנסה של החוץ פנימה. אני חושבת שהיופי הוא נמצא חוץ. כלומר, אף אדריכל לא יכול לעשות משהו יפה כמו דברים פשוטים כמו עץ או עלה או... אז כשאתה מבין את זה, אתה פשוט מנסה להכניס את זה פנימה לתוך היצירה שלך. ואז כל חלל שהוא משתתף עם החוץ והפנים, הוא נהיה יותר חופשי, יותר מרווח, יותר אוורירי, ויש בו משהו, איזשהו ערך מוסף. כשאני מתחילה לעבוד על פרויקט, אני מנסה לבחון את המקום בראייה אחרת. להבין באמת מה יעשה את ההבדל המשמעותי. באמת הפרויקט האחרון שלי היה בית שבמקור נבנה לפני 30 שנה. כמובן בראייה של לפני 30 שנה וההבנה של לפני 30 שנה. ויש משהו נורא מרגש בלקחת בית שנבנה פעם ולעשות ממנו משהו אחר. ומבית שהוא היה מאוד מכונס ומאוד סגור, הוא נהיה מואר ואוורירי והוא נהיה משהו אחר. בזה שפתחתי את הכל, נתתי למבטים אל העץ. יש שם עץ עתיק ומדהים וגבוה עם פריחה צהובה. כל פעם שאתה עולה קומה, אתה רואה אותו מהסלון בגובה של הגזע. וכשאתה עולה יותר למעלה, אתה פתאום רואה את הפריחה. ואתה עולה יותר מעלה, אתה רואה את הענפים העליונים. ואתה מרגיש שאתה חלק מהחוץ. אני מאוד אוהבת חומרים טבעיים, והחומר שאני הכי אוהבת להשתמש בו זה האור. הבתים שלי הם מלאי אור. למשל, יש בית ברמת השרון שתכננתי, שהוא על מגרש רחב, וכל האתגר היה להכניס אור ממש לפנים הבית, ושכל מקום בבית יהיה לו מבטים החוצה, ויהיה לו אור, ויהיה לו תחושה שהוא פתוח אל החוץ. אז בבית הזה עשיתי פטיו פנימי, שבעצם מופנה לכל מיני מקומות בבית ופותח חזיתות מוארות. והפטיו הזה גם בגלל שהוא פתוח לשמיים, אז באמצע היום פתאום אתה רואה עננים זזים, או בלילה אתה רואה את הירח, או כשיורד גשם זה בכלל משהו מיוחד. אני משתמשת בחומרים של הטבע גם ברמה הטריוויאלית שלהם, כמו ריצוף אבן ופרקט, אבל גם ברמה שהם מוצאים אותם בטבע. סלע, עץ, חלוקים של נחל, דברים שאתה לפעמים מופתע למצוא באמצע בית, וזה יוצר איזושהי חוויה מיוחדת. האדריכלות היפנית המסורתית נותנת המון כבוד לטבע. זה משהו שנורא מתחבר אליי. הם מאוד מאוד נותנים פתיחות, שזה מאוד מתאים לדרך שאני רואה את האדריכלות. באמת בנקודות האלו אני מאוד מתחברת על זה, גם לנושא של החיבור החוצה, וגם לנושא של איזשהו סוג של פשטות מאוד מאוד עדינה, שבעצם משאירה את הבית עמיד בפני חילופים של אופנות. כי הדברים האלו שהם תחכום, פשטות, שלווה, הרמוניה, זה דברים שישארו תמיד, ואנשים, גם כשהאופנה תשתנה, הם יבינו את זה, וזה ידבר אליהם. Scenarios or plans.